משטרי שערי חליפין בישראל, חלק 4, רצועות הניוד. למה לדעתכם היה צריך לזנוח, אי אפשר היה להתמיד עם משטר של שער חליפין קבוע? מה זה משטר שער חליפין קבוע? במשטר שער חליפין קבוע, אם יש עודף ביקוש למטח, הבנק המרכזי קונה את העודף ומזרים שקלים, ואם יש... כי נגמר לו השער חליפין. הבנק המרכזי מספק את הביקוש. אז אם ככה, למה היה צריך ב-1989 לעבור למשטר אחר של שער חליפין? שימו לב, נגמר לו היתרות מטח. מה? כי נגמר לו היתרות מטח? יפה מאוד, כי יכול להיות שיתרות המטח שלו נגמרות, והוא לא יכול להתמיד במדיניות, יפה מאוד, זה אפשרות אחת, כן? 2, שימו לב מה קורה. כשאתה במשטר שער חליפין קבוע, ונגיד שקל וחצי, אוקיי? כמו שראינו ב-1984, יוני 1984, שער חליפין נקבע לשקל וחצי שווה לדולר. עוברת שנה, בשנה הזו יש אינפלציה של 16%. מה קורה לשער חליפין ריאלי? הוא נשחק. נשחק, יפה. אז אם הוא נשחק, מה צריך לעשות הבנק המרכזי? הוא צריך להדפיס כסף. מה שנקרא פיחות יזום בשער חליפין קבוע. יש כזה דבר, זוכרים? למדנו את זה במקרו-כלכלה ב', שאחד מהמדיניות של שערי חליפין קבוע זה פיחות יזום. שמדי פעם אתה עושה פיחות כדי לעודד ייצוא, כדי להקטין יבוא, כדי לשמור על מאזן תשלומים. אבל עשית פיחות, יפה, תיקנת את השער מ-1.5 ל-1.8. עוברת שנה, עוד פעם יש אינפלציה. מה צריך לעשות הבנק המרכזי עוד פעם? עוד פעם פיחות. עוד פעם לעשות פיחות. כשבנק ישראל עושה כמה פעמים פיחות, מה קורה לאמינות של המדיניות שלו? יורד. היא נשחקת, נכון מאוד, כי כולם אומרים, זה כבר לא שער חליפין קבוע. זה כבר לא שער חליפין, למה? הוא משתנה. ואז עוד פעם יכולים לחזור להיפר-אינפלציה. מה? אני אומר, ואז ההיפר-אינפלציה יכולה לחזור שוב. וכל מה שעשינו עם תוכנית הייצוג בעצם יכולה ללכת לפרק. אני חייב להגיד שיש לי בעיה עם השמיעה של זה, אז רגע אחד אולי אני אעשה איזה תיקון שנייה של הדבר, אני אעשה איזה הפסקה של 3-4 דקות כדי לנסות לתקן, שאני אשמע אתכם טוב יותר, שיהיה לנו פה דיון יותר מעניין, אז שנייה בבקשה. אז אמרנו שאי אפשר להתמיד במדיניות שער חליפין קבוע לאורך זמן, כי יתרות המטח קטנות, ומה שעושה הבנק המרכזי, הוא יודע שהוא לא יכול להמשיך עם מדיניות של שער חליפין קבוע, אז הוא עובר למשטר שער חליפין בתוך רצועת ניוד. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, שאם זה T זמן, וזה שער חליפין, אז שער חליפין יכול לנוע בתוך גבולות רצועה, אופקי, אוקיי? עכשיו, בתוך הגבולות של הרצועה הזה, הבנק לא מתערב. אם נגיד שער חליפין עולה או יורד 3%, הנה, 3% לכל כיוון, הבנק המרכזי לא מתערב, הוא נותן לשוק החופשי לקבוע. אבל אם הוא פורץ את הרצועה, כלומר, אם שער חליפין עולה יותר מ3%, אז הוא מוכר דולרים, ואם הוא יורד מתחת ל3%, הוא קונה דולרים. זה נקרא רצועת ניוד אופקית, אוקיי? מה זה אומר רצועת ניוד אופקית? זה אומר שאתה נותן קצת לשוק לקבוע את שער החליפין, אבל בתוך גבולות מאוד ברורים. שימו לב, אחר כך מעלים את רצועת הניוד, מרחיבים אותה ל-40% למטה ו-40% למטה. כלומר, זה כמעט שוק חופשי, אבל עדיין אם יש תנודות קיצוניות, הבנק המרכזי מתערב. זה נקרא גבולות רצועה אופקית. מה זה גבולות רצועה אופקית? שמראש יודעים כמה מותר לשער חליפין לעלות או לרדת.
אחר כך ראו שהשיטה הזו לא כל כך עובדת עוד פעם, למה? כי כשיש אינפלציה, ואתה נמצא ב3% תנודה של שער חליפין, ואינפלציה היא 10%, נוצר לך פער של 7% שאתה צריך לגשר עליו, כדי להפוך את שער חליפין ריאלי. אז מה עשו? ניוד אופקית, אלא נעשה רצועת ניוד אלכסונית, כלומר, באו ואמרו כזה דבר, ניקח את שער החליפין, נייצר לו גבול תחתון, ניקח את השער החליפין עם גבול עליון, ושימו לב, וניתן לו לנוע בצורה אלכסונית. למה? על ידי האלכסון הזה נייצר מצב שאנחנו פותרים את הפרש האינפלציה בינינו לבין העולם. אז זה נקרא, זה שער חליפין יכול להיות בתוך התנודות האלה, זה נקרא שיטת האלכסון. אבל זה סוג של פיחות מתמשך לפי... נכון, זה סוג לא רק של פיחות, יכול להיות גם תיסוף. למה? כי השער חליפין יכול גם לרדת, נכון? כן, אבל לפי הגרף... בשנות ה-90 הוא איפה שהוא היה פה. ואז הבנק המרכזי היה צריך לקנות דולרים. בשנות ה-90 הוא קנה המון דולרים, כדי לשמור על הגבול התחתון של שער חליפין. כי מה? כשנכנס דולרים, נכנסים דולרים ארצה, אז המחיר שלהם יורד, ואז כולם מוכרים דולרים, והיה תקופה כזו שהבנק המרכזי נאלץ להגן על הגבול התחתון של רצועת הניוד, וזה היה בעקבות ההתפתחות של ענף ההייטק. אבל בטווח הארוך זה נראה לפי הגרף שיש איזה מין רצון לפיחות מתמד, לפי הגרף. אני לא יודע אם זה למה אתה רואה פיחות. אני רואה כאן, אתה אומר כאילו אם אני מסתכל על הגבול התחתון, אז הגבול התחתון יהיה יותר גבוה בראייה, כן נכון, בראייה כזו, למה? הוא יהיה יותר גבוה בדיוק בשיעור האינפלציה. בדיוק. כן, בשיעור, וזה המטרה של רצועת הניוד האלכסונית, זה לייצר מצב שאתה יכול לפתור את בעיית האינפלציה ששוחקת את שער חליפין ריאלי. אז למעשה בישראל נוסו כל השיטות של משטרי שערי חליפין שקיימים, פיחות זוחל, פיחות קבוע, גבולות רצועה אופקית, גבולות רצועה אלכסונית, הצמדה ללירה סטרלינג, אחר כך הצמדה לדולר. כלומר, אנחנו באמת עברנו מגלגולים שונים, ומה זה עוזר לנו? שימו לב, גמישות מוגברת בניהול המדיניות המוניטרית, יכולת טובה יותר להתמודד עם זעזועים חיצוניים, במשטר שער חליפין נייד הוא טוב יותר ממשטר שער חליפין קבוע בכל הנושא של שוק חיצוני. אני מקווה שאתם זוכרים את השיעור הזה שלמדנו גם במקרו-כלכלה ב', כן? כאילו מתי אפשר לאמץ שער חליפין קבוע ומתי אפשר לאמץ שער חליפין נייד. התפתחות שוק מטח משוכלל יותר, למה? פחות מעורבות של הבנק המרכזי, וגם זה מביא לשיפור ביציבות המחירים, כי אתה עכשיו לא עושה כל הזמן פיחות, שהפיחות גורם כשלעצמו לעליית מחירים, מה שנקרא מנגנון התמסורת, שאני תכף אדבר עליו גם. כן, אז אני מתנצל בפני אלה שלא למדו מקרו-כלכלה. אז תראו, יש משטרי שערי חליפין, יש משטר שער חליפין קבוע, יש משטר שער חליפין נייד. ובתיאוריה הכלכלית אנחנו מסבירים מתי כדאי לאמץ משטר שער חליפין קבוע ומתי כדאי לאמץ משטר שער חליפין נייד. בגדול, שער חליפין נייד הוא טוב כאשר ריבית עולמית משתנה, כשיש מיתון עולמי, זעזועים חיצוניים. אוקיי? אם קוראים הדברים האלה, שיש ריבית עולמית שמשתנה, עולה או יורדת, או שיש מיתון עולמי, או שיש זעזועים שהמקור שלהם הוא בחול, כמו עליית מחירי הנפט, כדאי לאמץ משטר שער חליפין נייד. אוקיי? זה לפי התיאוריה הכלכלית. למה? מיכאל, אפשר להציג לך לשאלה? כי שער חליפין הוא למעשה בולם את הזעזועים, כי אם הריבית עולה, אז יוצא מתח החוצה, וכשיוצא מתח, הביקוש למתח עולה, ואז נוצר פיחות. הפיחות מפצה
על השחיקה. סליחה, אני רק אסיים את הניתוח הזה. ושער חליפין קבוע מתי הוא טוב? כשיש אינפלציה מקומית וזעזועים פנימיים, שזה שינויים בביקוש לכסף, אוקיי? בקומי, זעזועים פנימיים, כמו שינוי יחס, למשל, מה שנקרא מהירות המחזור, שהציבור מחזיק יותר כסף, רוצה להחזיק יותר מזומנים, אז פה שער חליפין קבוע הוא טוב יותר בלטפל בבעיות הפנימיות, שער חליפין היד הוא טוב לטפל בבעיות חיצוניות. אני לא אשאל על זה במבחן, אבל זה כדאי לדעת את זה, אוקיי? במיוחד אם לומדים כלכלה. אז זה ככה בגדול. בבקשה, שאלות? כן, אתה שומע אותי? כן. רציתי לשאול אם כל התוכניות האלה, רצועת הניוד, שיטת האלכסון וכל זה, זה משהו שהבנק המרכזי מצהיר עליו, זה מתפרסם? בטח, בהחלט, בהחלט, הבנק המרכזי... שאלת ההמשך לגבי זה, מה מונע נניח, אני עכשיו רוצה להשקיע בבורסה, אני רואה שהמטבע ירד את הרצועה של ה3%, פשוט לדעת שהבנק המרכזי הולך להעלות את הערך. מצוין, זה נכון מאוד. אז מה שקורה, אז א', יש שקיפות מלאה בכלל, באופן כזה שמ-1985 תוכנית הייצוב, אחד הדברים שלמדו הבנקים המרכזיים בעולם, זה שצריך ליצור ציפיות נכונות לציבור, ולספר את האמת, ולהגיד מה עושים, כדי למנוע זעזועים, שהציבור לא יאמין, ואז ינקוט בפעולה שיכולה לגרום לתוצאות לא טובות. אז הבנקים מפרסמים את התוכניות שלהם, אומרים בדיוק מה יקרה, אז אתה צודק ששער חליפין יורד, והוא נוגע בגבול התחתון של הרצועה, אז מה יודעים כולם שהבנק המרכזי יעשה? יקנה. את הדולרים. אתה גם קונה מטח, נכון מאוד. שים לב, ברגע שכולם קונים מטח, מתוך ידיעה שהבנק המרכזי יקנה מטח, המטח עולה כבר באופן כזה שהשוק מעלה אותו, אתה מבין? וכשהוא נמצא בגבול העליון, מה כולם יודעים? שהבנק המרכזי ימכור מטח. אז מה כולם עושים? מוכרים מטח. אז מבחינת של ניהול ציפיות רציונליות, שער חליפין צריך להיות איפשהו בין הלמעלה למטה. דרך אגב, זה נקרא המודל של קרוגמן. המודל של קרוגמן, שהוא זה שכאילו כתב על זה, קרוגמן הוא פרופסור לכלכלה שכותב בניו יורק טיימס, והוא זכה בפרס נובל בכלכלה, לדעתי על הנושא, על המודל הזה של ניהול שערי חליפין, וממנו יש את זה, את כל הנושא של בתוך גבולות הרצועה. אז נכון מה שאתה אומר, ונכון להגיד שזה מנהל את הציפיות של הציבור. אוקיי? אז שוב, השפעות מרכזיות על המשק של משטר שער חליפין כזה, זה גמישות מוגברת בניהול המדיניות המוניטרית, יכולת טובה להתמודד עם זעזועים חיצוניים, התפתחות שוק מטח משוכלל ושיפור ביציבות המחירים, כי אין לנו פיחותים בגלל הדולר. מה קורה לנו משנת 2005 עד 2023? אנחנו עוברים לשוק ניוד חופשי. כלומר, אנחנו נכנסים למקטע שמותר להחזיק מטח, מותר לנהל חשבונות בחול, מותר לקנות נכסים באופן חופשי בחול. שימו לב, אתם רוצים להעביר כסף, להכניס כסף. רק תזכרו שב-1976 יצחק רבין הואשם בכך שהוא פתח חשבון דולרים בחול והחזיק שם דולרים. הוא בכלל היה שגריר ישראל בארצות הברית לפני, ואז מהיותו שגריר הוא היה לו חשבון, אבל הוא לא הצהיר על החשבון הזה, ובגלל שהיה איסור להחזיק מטח בחול, אז האשימו אותו שהוא הפר, והוא התפטר מהיותו ראש ממשלה. ומי שהוביל אותו לכך זה היה בזמנו היועץ המשפטי, עכשיו שאשתו נפטרה אתמול, ברק, אהרון ברק, אוקיי? אז תקופת הניוד החופשי מ-2005 עד 2023, פה
אנחנו יכול להגיד שזה לא בדיוק היה ניוד חופשי. למה לא היה ניוד חופשי? ניוד חופשי זה שוק חופשי שבו קונים ומוכרים בלי התערבות